אני איתמר חצור, במלחמת ששת הימים הייתי בן 16, ואת התמונה הזאת צילם אבי, יונה חצור, שתמיד היה עם מצלמה, והיה אז קצין ליווי בדובר צהל במילואים בדרגת סגן אלוף. גדלנו בשכונה מחוץ לעיר, שנקראת צהלה, על שם צהל. גדלנו תחת אווירה של אנשי צבא. כולם היו אנשי צבא. יצחק רבין, חיים הרצוג, משה דיין, מוטי הוד מפקד חיל האוויר, אריק שרון. זו הייתה תקופה מאוד קשה מבחינת הציבור. היא נקראת המתנה, כי כולם המתינו לראות מה קורה. גייסו הרבה מהגברים, ונוצר מחסור בידיים עובדות בכל מיני שירותים ציבוריים. היו חסרים נהגי אוטובוסים, מחלקי דואר, שוטרים, ואז בעצם פנו לציבור לבוא לתת יד. אנחנו קיבלנו כמה תפקידים מטעם השכונה. זה קודם כל לעשות ההפעלה. שלא יהיה אור מהבתים בלילות, מחשש שמטוסי אויב יוכלו לזהות. אז אנחנו בתור ילדים היינו צריכים לעבור בית-בית ולדאוג שכל החלונות מכוסים שבלילה לא יהיה אור, ולשים סלוטייפים על החלונות שבמידה ונופלות פצצות, שהרסיסים לא יעופו לתוך הבתים. היינו עם טוריות ועטים, חופרים שוחות בשטחים הפתוחים. אבא שלי החליט על פטנט אחר. היה לנו גראז' חנייה לרכב. אמר, נסגור את החנייה, הביא סכים, הביא חול, ואנחנו, כל החבר'ה מהרחוב, התגייסנו. ובנינו מה זה מקלט למדוגם, למופת. ככה סתם, היה קצת חם, נמאס כבר השיעור, את השמש צדנו אז על ראי שבור. לימדו אותנו איך עושים רשתות הסוואה. אבא שלי היה בדובר צהל, אז הוא מדי פעם היה מגיע. הוא צילם אותנו. בשבילנו הילדים, זה היה סוג של מחנה צופים, כן? חסמבה. ובלילות נוסעים לבית הדואר ביד אליהו, ואודרופ, יאללה, מתחילים למעיין את הדואר. אתה יודע, אתה מתוך זה, אתה גם קורא את הגלויות. מה כתוב? יום אחד אני רואה גלויה, בית ספר, כותב לילדה, כתבו להורים שלה שהבת שלהם מתנהגת לא בסדר. אני לקחתי את הגלויה הזו, קראתי אותה, ובעצמי לקחתי גלויה ריקה וכתבתי לו אותה ילדה. אמרתי, תקשיבי, אני עובד בדואר. הצלתי אותך. לאבא, תתנהגי יפה. המלחמה הייתה מאוד קצרה. מאוד קצרה. נהרגו אצלנו גם ביישוב, בשכונה. אני לא זוכר, לא זוכר, לא כאב, לא אבל, לא... לא יודע, זה עבר מבחוץ, כאילו. גדלנו גם במקום שלא מקטרים, לא בוכים ולא מראים רגשות. אלה החיים קופצים שפתיים וממשיכים הלאה. מוזר שאתה שואל את זה עכשיו, לא חשבתי על זה אף פעם. לא חשבתי על זה אף פעם.